צריכה לחלוס האוכל. עשינו תמונות של המסיבה, עשינו תמונות מהשיפוץ, מהמסיבה, והכנסנו לרבי אלבום של התמונות. והרבי הוציא לנו תשובה, נסקבל וצח, מנגרומר, מלרבסולר, תשובה כל יספות לשנתה. אבל המיוחד היה שהאלבום הקטן הזה היה על השולחן של הרבי כל התשרי עד אחרי שבת וחמישי. פה אצל הרבי האורחים של תשרי זה האורחים שלו. כל מי שהוא דואג ועוזר לעניין הזה של האורחים של תשרי, האורחים של הרבי שבאים לרבי כל השנה, במיוחד בחידש תשרי, זה על השולחן של הרבי כל התשרי. זה לא במקום אחר, זה צריך לזכור את זה, זה אף נטיש. והברכות של הרבי והעניינים של הרבי, כל אחד מבין, לא צריך להגיד שום דבר, זה הכל נמשך ישיר מהרבי. דואגים לאורחים, שיהיה להם רווחה, ויוכלו לאכול, ויוכלו לזכור, ויוכלו להתפלל, ראש שונה, ועם הכיפורים, כל מה שתשרי דואג, והכל נמצא על השולחן של הרבי, והברכות של הרבי נמשכות. פון תשרי על כל השנה כולה. כל מי שיכול לעבור ולהמשיך את זה הלאה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו הגות יור, שים לחצם הטבע, לשון הטבע, מסוכו. ונעה לגות ברוכס, כמו שהרבי היה מברך, ויוד ימלא, הפסוכו, הקדוש, והרחוב, או עד במידה.